כוח, תודה רבה. בבקשה. רוצה קוסטר עליו? מים, מים. הכי טוב מים. אין יותר טוב מים. טוב. חזק וברוך לכבוד הרב. נמצאים אנחנו אחים יקרים היום בערב פרשת חיי שרה. כל הפרשיות שלנו, חברים יקרים, מלאים, מלאים, מנופת צופים וכל טעם. ממש. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לקבל כאלה דברים יפים. מי שמסתכל בפרשה הוא רק מתחזק מהדברים הנפלאים ששומעים היום. זה כבר נכנסנו לכפוו חשבן תפשין פי א', והשבת, כמו שאמרנו, אנחנו נראה את פרשת, תודה רבה, שבת מברכים, שבת מברכים, פרשת חיי שרה. אחד הדברים הכי חזקים בפרשה, כתוב בפרשה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. אומר רש"י, בשביל מה אומר בת 100 שנה, 20 שנה, לומר לך בת 100 כבת כף. יש הרבה הסברים. אחד הדברים המתוקים מדבש, אומר בת כף זה מזמור יענך השם ביום צרה. צרות אצל שרה אימנו, בת כף, בת קוף כבת כף. עם הצרות, עם כל מה שהיא ראתה, כמו בת כף, בת קוף. מזמור לתודה, אין הבדל אצלה בין מזמור לתודה לבין יענך השם ביום צרה. הסתכלה על כל יענך השם ביום צרה בצורה טובה, וכל הצרות היא לקחה אותם לטובה. זה מה שרש"י כותב, שני חיי שרה כולם שווים לטובה. עשרה ניסיונות נתנסתה, שמו אותה בתוך מזוודה, פרעה לוקח אותה, חוטף אותה, אבי מלך חוטף אותה, אין לה ילדים, עשרות שנים רעב, רדיפות, צרות. מה חסר לה? צרות? אז איך הכל לטובה? היא האמינה שהכל לטובה, היא חיה שהכל לטובה. זה כולן שווים לטובה. רבותינו אומרים דבר, מדרש פליאה. מדרש פליאה. המדרש אומר, צדיקים אוכלים גזל. צדיקים אוכלים גזל. ואומרים כדר לעומר. צדיקים אוכלים גזל, גזל, זה ראשי תיבות גם זו לטובה. כל מה שקורה להם, גם זו לטובה. אבל ואומרים כדור לעומר, כה דאביד רחמנא לטב אביד. זה צדיק. כולן שווים לטובה. כולן שווים לטובה. לכן כולם שווים לטובה, רש"י כותב בפסוק השני. רש"י במקום כותב כולן שווים לטובה, שהכל לטובה. וזה גם מתקשר להמשך הפסוק. מה כתוב? והשם ברך את אברהם בכל. מה זה בכל? רבותינו מבריאים, מביאים, יש אומרים בן גימטריה בקול, 52. יש אומרים בת, בת, מה קראו לה בת? בקול. פירוש שלישי, אבן טובה הייתה לאברהם אבינו תלויה בצווארו, ובקול שמה? מי שהיה מסתכל עליה, מתרפא. טוב, בוא כל אחד, ילך יקנה את האבן הזאת, ונתרפא מכל המחלות. אמרו רבותינו, האבן הזאת זה אמונה וביטחון. אמונה וביטחון. אותיות דאגה, איזה עוד חסר בה? בית, ביטחון. למה אתה דואג? בגלל שאין לך ביטחון. אדם שהוא דואג, אז הוא בדאג, הוא חסר לו את הביטחון. אנחנו ממש ערב ערב הגאולה, זמנים של גאולה ודאי. אומרים שבתשין סמך, בוודאי שהיה זמן, כבר זהו, כמו שכתוב בחסד לאברהם. אני זוכר את הזמן הזה, שהיינו במקובלים, כבר עלינו קומה שנייה בתפילות. והרעידו את המקובלים בתפילות. תפשין סמך, תפשין סמך. מכתב הארוך של הרב אוזנר לרב גנות, בא לוח דבר בעיתו, לא לכתוב ודאי שזה זמן גאולה. אומרים שצדיקים ידעו שיהיה הרבה שפיכות דמים, ודחו את זה בעוד 20 שנה. כלומר, עד סוף תפשין פי. אנחנו נכנסנו לשנה תפשין פי א', שוודאי עברנו את כל הזמנים. כלו כל הקיצים. שבוע שעבר הבאתי לכם מספר החזיונות של הרב טייה,
ספר שהוא כתב, גילויים שהיה לו, ראה את משה רבנו, אליהו הנביא, ראה, כותב מפורש. תאר גם איך כל אחד נראה. איך הוא כותב? אחד הדברים הוא כותב, אומר, עשיתי חשבון, הגאולה לא תתאחר מתו שינה אינחת. תו שינה אינחת. ראינו שעבר תו שינה אינחת, תו שינפה, ולא נגענו. זה לא שלא נגענו. הגאולה בפתח, היא מחכה לך. איך אומרים? הרווחת במפעל הפיס, איך תיקח? אדם לא הולך לוקח. הוא אומר, לא הרווחתי. נו, מתי אני אקבל את הכסף? אומרים, לא תבוא, תיקח. רבותיי, עכשיו הגאולה נמצאת. תבוא, תיקח. רק מה נעשה? שאנחנו לא רוצים ללכת לקחת. זה הבעיה. פיתחו לי שתי פתחים. אומר הקדוש ברוך הוא, תפתח פתח של בן אדם לחברו. ותפתח פתח של קדושה וצניעות. אז הכל ייפתח. רק מה, אתה לא רוצה לפתוח? אז אכן אנחנו עכשיו, מי שמעכב את הגאולה זה אנחנו. למה הגאולה נמצאת? תיקח, תפתח, תקבל. שמעתי השבוע אדם שהוא אמר דבר, אבל הוא לא יודע שזה כן רוח הקודש. למה שמעתי את זה עם בן אדם שרואה דברים רוחניים. הוא אמר, הגאולה היא תתגלה, אבל יש הרבה אנשים שיחיו את הגאולה אפילו שיהיו בגלות. אומר, אלה מרגשה בפנים של גאולה. אתם לא שומעים לפעמים צדיקים אומרים, משיח בפתח, הנה הוא פה, פה, אבל לא רואים אותו. לא, הצדיק הזה כבר הוא חי בזמן הגאולה. שמעתי את זה, אחד אומר את זה בהשערה, הוא לא יודע ששמעתי את זה מאנשים גדולים, מה שהוא אומר. את הדבר הזה, שעניין של הגאולה, הגאולה כבר קיימת. רק מה, אנשים לא מבינים דבר אחד. הדבר הכי חשוב בעולם, הכי חשוב בעולם, זה הבן אדם לחברו. שום דבר, אני אומר לכם, אני שנים מברר את זה, שנים, וזכיתי שהקדוש ברוך הוא הראה לי אנשים שממש היו קרובים, אני לא זכיתי, אבל קרובים, חברותות של בעלי רוח הקודש, בעלי גילויים, אנשים מדהימים, וכולם היו אומרים לי תמיד, תדע לך, אתה לא מבין כמה בן אדם לחברו זה דבר חשוב, אתה לא מבין, חינם מכבוד תורתו, אתה לא מבין, אתה לא מבין. אני אגיד לכם סיפור שקרה אתמול בלילה. אתמול. יש יהודי במצב קריטי בבית חולים. בית חולים. רבותיי קראו את השמיים ואת הארץ, בן תורה, תלמיד חכם שהתרפא. קשרו לזה יהודי שיש לו, הוא יודע דברים, לא אני כמובן, מישהו אחר. הוא התקשר אליי, סיפר לי מה היה עם איזה יהודי. הוא בעל המעשה, אז הוא התקשר אליי וסיפר לי, אין מהמעשה. הוא אומר שהתקשרו לבן אדם, הוא אמר, תשמע, יש משהו בין הרב הזה ואשתו לבין מישהי מהמשפחה שלה, נגיד אבא שלה, חמיב, או משהו עם חמותו, איזה מריבה קשה, או עם גיסו. תבדקו, כל המצב שהבן אדם גוסס בבית חולים, צדיק גדול, זה ממריבה משפחתית. הרי מכירים אותם. התקשר אליו, אומר לו, תגיד לי, אלא מישהו מהמשפחה שמטפל, ההוא מצב קריטי, בית חולים מצב קשה. אומר כן, אמר שהם, אני בכוונה לא אומר מי, מאוד קרוב אליהם, ששנתיים הם לא מדברים, למשל הוא עם אבא שלה, לא יודע, או היא עם אמא שלה או אבא שלה, שנתיים לא מדברים. אז אמר הרב, תראו, תגידו להם, אין מחלה, הצרה היא פה בן אדם לחברו, ברגע שיתקנו את הבן אדם לחברו, הבן אדם יקום לתחייה. מיד הרימו טלפון לבן אדם הזה שהם רבים איתו, שנתיים שלוש לא מדברים איתו, הוא איתה, לא משנה. ואז הוא אמר לו, הצד השני, אומר לו, תגיד לי, אתה בן שלי, אתה בת שלי, איך אתה לא מרים טלפון לאבא שלך שנתיים וחצי, לאמא שלך, איך? אתה חושב שצער כזה הולך בחינם? אמר, אני יודע שאת המצב שלו ואני אתפלל עליו. רבותיי, אין ספק, זה היה אתמול. מה היה הסיפור? דבר כזה, זה מביא דברים נוראים, דברים נוראים. אני הייתי עד, אבא ל-11 ילדים, אני הייתי במקום, עד. שהלכו לרב משה צדקה, והבן אדם גוסס מחיידק הטורף, גמר לו את, חלק מהגוף גמר לו. ועשו תיקונים של הבן ישחי ולא הועילו. בא הרב משה צדקה, אמר, אם לא עזר לנו התיקון, והרב משה צדקה הכיר אותו טוב, 11 ילדים, עכשיו נולד לו תינוק. גם
אמר ללכת לבקש סליחה. מי התלמוד תורה עד עכשיו? הלכו ביקשו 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 ביקשו. אני הייתי בזה מקום, היה עוד בן אדם על ידי שהוא עשה לו לינץ'. בן אדם זה שקיבל את החיידק הטורף, הוא עשה לו לינץ'. לינץ' זה אומר צרות שלא חלמתם. ואני ראיתי, אמר לו תסלח לי, הוא גוסס, הולך למות, בקשים סליחה, הוא לא יחכה מבית חולים בהחלט, הוא שלח שליח, תסלח לי. מה אומר, תגידי, אתה נורמלי? אני ראיתי שהוא גוסס, אני אקפיד עליו? חיידק טורף תוך יומיים שלוש אין את הבן אדם. אומר לו, אני מחלתי לו. אומר, זה לא מועיל. תגיד שאתה מוכל אחרי שיש שליח. אני הייתי, אני העד. ביקשו סליחה, בן אדם רבע גוף הלך לו מחיידק הטורף. ובאו הילדים פעמיים שלוש נפרדו מהאבא. באו הילדים קטנים, 10 ילדים. רבותיי, הבן אדם קם לתחייה. הוא הולך פה עכשיו ברחובות. הוא בא פה, עובר. קם לתחייה, חלק מהגוף חזר לתפקוד. ממולי, אין ינק. אני ראיתי בעיניים. ראיתי בעיניים שלי. בן אדם, חיידק, טורף, גמר לו חלק מהגוף. אתם יודעים, אני הלכתי גם למניין, אפילו עד כדי ככה מצב היה קריטי, ארגנו איזה 30 אברכים אצל הרב בן ציון אבא שאול. ואני גם הלכתי, למה הוא גם היה קשור אליי איכשהו, איזה חבר. אני הייתי בתפילות, פעמיים שלוש אצל הרב בן ציון היינו, וזה לא עזר כלום. עד שלא ביקש סליחה. ברגע שהוא ביקש סליחה, זה היה שעתה אפס, נשאר לו יום יומיים. זהו, אין חיידק טורף, אין כלום. זה אני ראיתי בעיניים, לא סיפרתי לכם, ראיתי בן אדם עם 8 ילדים או 7 ילדים, אבדי, יכול, לא רואה ממטר מחבלים. כלום, כיבור כאריה. וראיתי אותו עם צינור, יוצא לו מהמראה, עם דם. אמרתי לו, מה זה? אומר, בר מינן, היום ונורא, צרות צרורות. אומר, אמרת אותו, למה הצינור בחוץ? אומר, אי אפשר לנתח, הכל דלקת. אי אפשר להחזיר, האדם מתנקז בחוץ, הולך עם שקית. חשש זה מחלה, הוא רב עם מישהו אחר. ואני הכרתי את השני, דיברתי איתו שיבקש, מחילה לא רצה. אחי, הרב בניהו, דיבר איתו. אמר, תגיד אני מוכן, מחל. רבותיי, תוך שבוע אין שקית, אין מחלה ואין כלום. הכל נעלם. אני, רבותיי, הייתי, כן, הייתי עד ראייה. היה בזמנו, לפני כמה שנים, מורבי המוסר שיעורים במקומלים, לפני כמה חודשים, עד לפני כמה חודשים, היו לומדים שעתיים, שעה, רצוף, בלי תעני דיבור, לדעת ותמונה, מוצא שבת, איך שרב שרב היה עושה, היו עושים. אבא שלי גמר את השיעור, אני הייתי יושב לומד, מגיע אליו, אדם מוכר בירושלים, אומר שאשתו חטפה את המחלה במרה. ואבא שלי, בדיוק גמר את הקדיש, בא ללכת, אז זה היה קשור אליו. אז הוא בא שאף אחד לא שומע, הרב, מה אני עושה? מחלה במרה. ואני יושב על ידו, הוא חבר שלי טוב, ואנחנו מכירים 30 שנה. אבא שלי חושב, אמרתי לו, תסלח לי שאני מתערב, אני קטן מול אבא. מחילה, מרה זה אותיות רש ממהי. רש ממהי ביורי דעה, זה כבוד רבו ותלמיד חכם. אמרתי לו, תסלח לי, אתה יש לך מריבה עם אחד מהרבנים הגדולים. תפסיק לריב איתו. תבקשו סליחה, תראה שלך תהיה בריאה. אמר לי, קיבלתי. רבותיי, ביקשו סליחה, אני מכיר את הריב, ביקשו סליחה, אין לו מחלה, לא במראה ולא כלום. אמרתי לו, מראה? אותיות, רש ומי. אני ידעתי את זה לפני זה, שזה קשור אחד בשני. ידעתי שאי אפשר להגיד ברבים, אבל היה אדם גדול שהלך מזה, ואני יודע שזה היה בגלל שהוא ביזה איזה אדם גדול אחר. קיבל את המחלה במראה. זה כל כך דברים חמורים, בין אדם לחברו. למה אנשים חושבים, נו, בין אדם לחברו, אז נקרא זוהר, נקרא תהילים. מה אמר הרב שטיינמן? אף ספר תהילים בעולם לא יכול להושיע ממריבות. אנשים חושבים, אשתו, הוא מועכת אשתו, כלל אותם, וזה אותה, עושה אותה אפס מאופסת. ואוי, אוי, אנשים מתנים מה זה מריבה בתוך בית. גם הבין אדם לחברו, רבותיי, רק המחילות, אין כלום. ברגע שאנחנו נהיה בני אדם, יבוא משיח. משיח יבוא, הוא יסחב אותנו, לא אנחנו נחכה לו. הוא ירדוף אחרינו, בניי תתעוררו, איפה אתם? אמרת לכם, משיח לא, לא צריך להגיד מתי הוא יבוא, משיח נמצא. רק אומר, בואו אתם אליי. אני פה, רק תתעוררו. לא היה שבוע שמענו מיהודי שאמר שהוא היה בכנס בוועד של הרב וולבה. אמר הרב וולבה, אין לי ספק שמשיח יבוא. ברגע שיעשו, אז כמו שהיה שבוע במוצאי שבת,
עם הרב שיף פיש והרב יובל עובדיה, מה שארגן הרב אלדד שמואלי, כנס גדול בשכונת בתאונגרים לגאולה, ועם כל גווני הקשת. אז הוא אומר, הרב אולבה אמר, ברגע שיהיה מצב שישבו להכיש את הגאולה כל החוגים ביחד, ליטאים, אשכנזים, חסידים, ספרדים, חבדניקים, זה לשון הרב אולבה, כולם ביחד, ובאמת בכנס הזה היה גם חבד, גם זה, כולם היו שם, כל הסוגים, גם הרב עבדי היה, זכינו לראות את הרב הגדול, הרב עבדי גם השתתף שם, כל הרבנים, ברגע, הרב אבואה ועוד, ברגע הוא אומר שעשו כנס, אומר הרב אולבה, אין לי ספק שזה הביא את הגאולה. אחדות, אחדות. אני, לפני שאני אגש מה שהיה שמוצא שבת, אני רק רוצה להגיד דבר שמאוד חשוב, יש שתי מומנטים בדבר. זה בן אדם לחברו בקדושה. זה לא סתם, רבותיי, צריך להיזהר בענייני קדושה. בפרט בענייני הבית, בהלכות הבית, בענייני קדושה ותארה, עוד חודש, ברוך השם, מגיע שובבים. עוד חודש ושבוע מגיע שובבים. השובבים האלה, את כל הגזרות הקשות שיש בחנוכה, הכל יתבטל בעזרת השם, הכל יהיה מבוטל. וזה הם, חברים, שמעו טוב. לפני כחודשיים היה יהודי. אני סיפרתי את הסיפור הזה פה, וזה כל כך מרגש. הוא אדם לא דתי. כל הריאות שלו בריא, חסון. פתאום מתמלאים במים. הוא הולך לבית חולים, שואבים לו. טוב, חכה שבוע שבועיים, עוד פעם. כל הריאות מים. אז עוד פעם שואבים. מים, מאיפה בא? עושים בדיקות, לא מוצאים. מאיפה המים באים? לא מוצאים. לא מוצאים. ואז אמרו לו, תשמע, עכשיו אנחנו נעשה ביופסיה. נכניס משהו, נוציא חתיכה מהריאה ונבדוק. הוא נמצא בעיר, שלצערי בעוונותיי מרובים, רב העיר נפטר. אז מי שצרות יש צרות, קצת אנשים טועים בי, באים, שואלים. אז הוא בא אליי, הוא אומר לי, תשמע, מה אני עושה? אני לא מלאך, לא אלוקים, לא יודע כלום, לא יודע מה, עוד מטר אני לא רואה. אני יודע מה קורה? שום דבר. התחלתי לברר, זה כל אחד אני מברר, שואל אותו. אני אומר לו, תגיד לי, מה עם הלכות הבית היהודי? הרי האיש צריך לטבול במקווה, והמבין יבין. מה עם הלכות הבית היהודי? הוא אומר לי, כמה שנים? אשתו עד עכשיו בסדר, עכשיו כמה שנים וכולי הפסיקו. אמרת לו, תשמע, אני אומר לך, זה מים כנגד מים. ברגע שאתה תתקנו את הבעיה הזאת, לא יהיה לך מים בריאות. אמרת לו, ואתה תראה, עכשיו אתה תלך. יעשו ביופסיה, לא ימצאו כלום. ואמרתי לו, והריאות יתמלאו עוד פעם במים. ברגע שאתה תקבלו את מה שאני אמרתי לך, שאתה תלך למקווה, והכל יסתדר, אתה תכנס למים, תראה שהכל יתבטל. טוב, מי ידבר שם בבית? זה הביא אותו קרוב משפחה, אמרתי, יש לי מישהו. נתנו טלפון, אשרי האנשים האלה שהם עושות את זה, והם מדברות ומשכנעות, קיבלה את המצווה. רבותיי, קודם כל עשו ביופסיה, המים חזרו, לא מצאו כלום. ברגע שהם תקנו את המצווה הזאת, רבותיי, אין שום מים בריאות. זה איני אינה קייתי. ברור, רבותיי, לא היה השבוע אדם בריא, פתאום התעבר. התעבר! אז בא הקבלן אחד, אומר לי, מה עושים? אמרת לו, תגידי, שבת אתם שומרים? אומר לי, לא. הלכות הבית היהודי שומרים? אומר לי, לא. אמרת לו, בוא, אדון, תקנו את שתי הדברים, תקשר לאותה רבנית, תגיד, תקנו את שתי הדברים, תראה שחזור לאריאגה. אם אדם פוגם בדברים נוראים, אז מענייני קדושה, רבותיי, זה אין זה וזה צחוק. ואתם יודעים למה אני אומר לכם את זה? זה דבר, לא צריך רוח הקודש, הדברים האלה. אנשים חושבים זה רוח הקודש, זה לא רוח הקודש. לא היה טלפון לפני יום, יומיים, לא רוצה להגיד לפני שעה, שעתיים, לא רוצה שאנשים לא יתפסו. יודע שהבן שלו מתפנה ויורד לו דם? בר מינה? לא משנה. והיה בבית חולים, היה יש נגיפים, אנשים ברחו. עוד פעם, אני לא נגד בית חולים ולא בעד בית חולים. שתדעו. אני לא אמרתי לא ללכת ולא אמרתי ללכת. כל אחד יתייעץ עם רב ויחשוב אלף פעם לפני שהוא נכנס בית חולים. מי שיראה, מי שהיה אתמול, היה לו אזכרה גדולה לאיזה רב תימני בשמואל הנביא. שאלו את המשפחה, מה קרה לו? שאלו. אתם תשאלו, לא אני אשאל. אתם תבררו בדיוק וכל אחד ייקח את התוצאות. אני לא אומר שאם אדם מה יעשה קריטי, לא ילך. ודאי, לא אמרתי. תרים תפילה. אבל להיזהר, רבותיי, להיזהר.
אנשים חושבים שאני אומר לא ללכת. קודם כל, האדם חס ושלום נגיף. קודם כל, יש חסדי אמרם. יש טיפול בבית. למה נכנס את כל הדברים האלה? גם תגיד שהם בסדר, הם לא יכולים לטפל גם מרוב העומס. אז תעשה טיפול בבית, שאף אחד לא יצטרך כמובן. לא יאמרו לי, היום אמרו לי, היה איזה יהודי תימני מבוגר שהגיע לבית חולים, לא רוצה להגיד אפילו שמות של בית חולים שלא תיבעלו, שאנשים סומכים עליהם. במקרה מי קיבל אותו רופא תימני, וזה הזקן תימני. אמר לו בתימנית, המבין יבין. אמר לו, אתה תכנס, אתה תגיע מהר לעולם הבא. אמר לו, אתה בגיל הזה? אמרים, מה, חבל, בוא תטעם מטעם גן עדן. אני לא אומר בכל המקומות. אמר לו, אמורי, אם מצב קשה, תבוא, אני אעזור לך. אבל אם מצב לא קריטי, אל תבוא לפה. אמר, עוד פעם, אני לא אומר לא ללכת, לא אומר ללכת. כל אחד, גם, אני לא יכול לדבר, אבל כל אחד ישאל את רבותיו, מי שמבין בעומק, עם כל הזריקות חיסון האלה, זריקות חיסול, חיסון, אני לא יודע, כל אחד יקרא לזה, כל כך צריך להיזהר. לא להאמין, פתי מאמין לכל דבר, להיזהר רבותיי. הם לא חשודים, אותם שונאי ישראל, באהבת ישראל, רבותיי. כמה צריך להיזהר. ותראו דבר פלא פלאים, פלא פלאים, דבר מדהים. והבן אדם הזה, חוץ מכבודכם, קיבל את הדם בזה, ועכשיו מצב לא פשוט. לקחו תיקון של בן איש חי, עושים תיקון של בן איש חי, אתה רואה, תיקון לא פועל. מה קורה פה? למה התיקון לא פועל? הרי תשמע, בן אדם עשה, לקחנו בן איש חי, עשינו לו. אמרת לכם, וגם לא מי לשאול, מי אני אשאל? מי אני אשאל? לא היה בדיוק אף אחד להתייעץ. אמרת לו, רבות, וזה בן אדם בא לשיעורי תורה. אמרת לו, תגיד לי, אתם שומרים הלכות הבית היהודי? אמר לי, לא. אמרתי לו, זה דם כנגד דם. זהו. אמרת לו, אני מבטיח לך, ברגע שאתם תשמרו, השם דבר איתך, אמרתי לו. מה אתה חושב, זה הפקרות? הלכות, אתם יודעים מה זה? כמה זה דבר חמור? כמה זה דבר חמור? הדברים האלה, כמה זה דבר היום ונורא, כמה צרות. לא היה השבוע, הגיע יהודי ביום שני, אומר לי רבנו, כל העולם מקנה בי, מיליארדר, יש לו מה שהוא רוצה. אומר לי, אבל אין לי טעם בחיים, אין לי כלום, החיים לא שווים כלום, אני רק ברע, מרגיש דיכאון. אמרת לו, תגיד לי, שבת טהרה? אמרת לו, מה אתה רוצה? אומר לי, איך שומרים שבת? מה זה שבת? ככה הוא שואל אותי, מה זה שבת? איך שומרים שבת? אמרת לו, זה הבעיה שלך? אמרת לו, הנה, תפסתי זה מישהו בישיבה, אמרת לו, קח אותו חברותה, תסביר לו מה זה שבת. ספרדי משלנו, לא יודע מה זה שבת. ודיכאון, בחוץ, כולם אומרים, הרב, אתה רואה אותו? מה כל העולם מקנה בו? מיליארדר, מחזיק מיליונים, גר באיזה שכונה, לא רוצה להגיד את השם שלה, שוכב על מיליונים, אכבר עד ישרי ודידרי. אבל אף אחד לא יודע מה הוא אומר לך בתור, בארבע עיניים. ותצר, רבותיי, שבת. אתם מה זה שבת? מחללי עמות יומת. מי שמזלזלת או מי שמזלזל. הלכות הבית היהודי, אתם יודעים כמה שזה חמור. יש בעזרת השם פה, נתנו על זה שיחות, דברים נוראים, דברים נוראים. דברים נוראים, מי שלא מדקדק את בהלכות האלה, מי שלא מדקדק. מה זה? היום ונורא, אחרי זה שואלים, תגיד לי, למה יש הרבה מחלות? למה יש הרבה צרות? קודם כל תבדוק את עצמך, ואחרי הכל בין אדם לחברו. זה אש רבותיי, פי מיליארד מחילול שבת, פי מיליארד מהלכות הבית. אתם יודעים מה זה בין אדם לחברו? תראו סדום ועמורה אין אותם, דור הפלגה יש אותם, פגעו בהשם. זהו, עוד מחכה על בין אדם למקום, השם מחכה בין אדם לחברו. כי אש היא לגויים ועד אבדון תוכן. ואנשים זזלים, הנה השבוע התקשר היום, התקשר למשגיח, פעמיים הגיע לו רבנים עם צבע כחול, עם האור המעבב הזה לישיבה, פעמיים, אומר לי, היינו באמצע תפילה, הגיע רבנית כזאת, אומר, פשוט לא פתחתי לה את הדלת. אז היא חיכתה, אומר, היא קיללה אותנו כמה קללות שלא פתחנו את הדלת, והלכה. אומר, אבל למה היא באה? אומר, אין עליה תלונות. אומר, איזה אחד שיש לו כובע, גם הגויים יש להם כובע כזה וזקן ארוך, אומר לו, תגיד, אם אותה רק עשר. אומר, תגיד, זה עסק שלך? מה העסק שלך? פה אף אחד לא יוצא עד חנוכה, מה העסק שלך? אומר לו, אני הולך להזמין לך. פעמיים הזמין לו, השם רחם. גוי, גוי, גוי עם זקן, גוי עם כיפה, גוי. תגיד, אומר לי, היום דיברתי עם משגיח. יש להם, רבותיי, 700 בחורים בישיבה. 700 בחורים בישיבה.
אז הוא משגיח בעוד מקום, פתח עוד ישיבה, ויש להם עוד מקום. אז הולך למקום השני. אומר, למה? מה זה? בן אדם לחברו? מה היה הרי בדור של אחאב? כולם ראו איך עובדיה מורד באחאב. תופס 100 נביאים, 50 פה, 50 פה. אף אחד לא דיבר מילה, מילה. אף אחד לא דיבר. אתם יודעים איזה זכות זו? מה אכפת לך מהשני? כמה חשוב האחדות, כמה. וגם עוד דבר, יש ערים, יש להם רבנים טובים, אשריהם. אישה הולכת קצת עם מקסים, חצאית ארוכה, עושים עליה אמבוש. לא, זה לא בדיוק הדרך, זה לא בין תירה ותוירה וישיבש. מה היא עשתה? מה אתה רוצה? ומהירים לנשים. חצאית שאנחנו מדי, רבותיי, אני מדבר אלה ששומעים אותי בערים האלה, ואני יודע גם איפה. לא לפחד, להמשיך ללכת בצניעות. מי שהולכת יותר מדי, מי שמדקדקת בצניעות, רודפים אותה. משלנו, משלנו. לא מכניסים את הילדים לפעמים למוסדות, אני לא יכול להגיד. התקשר אליי השבוע, התקשרו אליי ממקום כזה. אומר רבנו, עיר שלמה, כולם בורחים משם, מי שרוצה צניעות בורח משם. מי שהולך, הרב העיר קורא לו, מדבר איתו על הדברים האלה. איפה שמענו דברים כאלה? ולכן צריך להתחזק מאוד. אף אישה לא תפחד, הרב עובדיה קרא לבנות שלו, נכדות, אמרו תדעו, בסמינרים לא רוצים מדי ארוך. אני אומר לכם, תלכו ארוך, זה יותר צנוע. בנשחה כותב את זה מפורש בקנון אל נאסה, חוקי אנשים, כותב כל אישה שתלך עם חצאית ארוכה, מובטח לה שלא יהיה לה צער מהבנים שלה, והלידות שלה יהיו בקלות. כמה צריך לשים לב, לפני שנדבר על הכנס שהיה של הגאולה, ביום מוצאי שבת, אז נגיד עוד דבר אחד חשוב. קודם כל צריך כולנו להצטער במיטתו של רבי דוד פיינשטיין, בנו של רבי משה פיינשטיין, הגאון הגדול, שהיה ראש גאולת אריאל בארצות הברית. אנחנו מרוב שכל שבוע רבותיי נפטרים כל כך הרבה אנשים גדולים, נשים צדקניות, גברים צדקניים, כמה זה דבר קשה. צריך להתפלל על הדברים האלה. כמו שאמרתי עוד פעם, אני חוזר, הזריקות חיסון לא למהר. לא למהר. הרי את הזריקה אתה יכול לעשות. בשביל מה? בשביל מה? אני לא יודע, חיסון, אני לא מכיר. אמת אני לא יודע. זה שרבנים יחתמו, עוד פעם, אנחנו, הם כתר לראשנו. הבעיה שיש מסביב, יש כל מיני אנשים, כולנו יודעים שאם רוצים להחתים משהו רב, יש אנשים שתיתן להם און עתק, יכולים להחתים כל דבר היום בכל מיני דרכים לא ישרות, ויש גם מזייפים חתימות של רבנים. לכן אני אומר לא למהיר. אני לא רוצה להגיד לצד הזה ולא זה, השם ירחם, שהשם יציל את כולם מהסדר העולמי, מהבלבול העולמי החדש, מהשם ירחם, מארגון החולי העולמי, לא יודע מה לקרוא להם, השם יציל את כולנו. אני רק מאמין, אז אני אדבר איתכם תפילות, זעקות, תחינות, דמעות, רבותיי, אנשים, דמעות, זה מה שיציל. ואני רוצה עוד דבר אחד, דיברנו על שתי נקודות, וצריך הרבה להאריך בזה. ויתור, רבותיי, זה הכל. תדעו, מי שמבטרת ומי שמבטר, אפילו אם אתה לא אומר, מספיק בלב, מספיק שבעל מצייר את האישה, והיא מכבדת אותו, אפילו אחי. אתם יודעים מה מעל אתה? אין לך מעלה יותר גדולה מאישה שבעלה מצייר אותה והיא שותקת. רבותיי, בשמיים רואים את זה. רואים. ומדברים על זה, והקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו אומר, כל מי שמתבזה ושותקת, כל מי שמתבזה ושותק, יש לו איתי חשבון אישי. ומראה כותבת, רביבי, ברבייה, פגש את מלאך המוות, אמר לו, תגיד לי, אם לקחת אדם לפני זמנו, מה אתה עושה עם הזמן הזה? אומר, אני נותן את זה לאיש או אישה שמבטרים. יש אישה חיה בבית מבטרת לבעלה? אומר, מלאך המוות? את החיים האלה, אם מישהו מת, כביכול לא בזמנו, יש לו 20 שנה, בודקים איזה אישה מוותרת, איזה איש מוותרים, קח את החיים האלה. מוסיפים לו עוד 20 שנה. לא אומרת הגמרא, שאלו אותו את רבי נחוניה, במה הארכת הימים? אמר לו, עמדתי על מידותיי, לא הקפדתי. מי שלא מקפיד, אישה שלא מקפידה, לוותר לשכנים, לוותר לשכנות, לוותר, רבותיי, אין לנו שום דרך לצאת מהגלות, תדעו. אף אחד שלא ישקר אתכם, אין דרכים. ויתור וצניעות וקדושה. קרוב הצרות שלנו זה בא מהדברים האלה. העיניים שלי ראו עשרות מקרים אישי של אנשים שקיבלו עליהם על ידי קדושה וניצלו מדברים נוראים. נוראים. לא היה יהודי שהבאתי אותו למורבי, שאז מורבי המתפקד, הייתי מביא הרבה אנשים. גם היום, אבל... ואז הוא היה אוהב לראות דווקא חילונים שמקבלים, וכל אחד הם כמבר לו שבת, ואנשים מקבלים. והוא היה, מה שהוא אומר, זה בפלא. היה יהודי בזמנו שפוגם בר מינן,
זה פלפליין הביא אותו מתל אביב, הוא אומר רק ראיתי את אבא, זה פלפליין. שמעתי עשרות מקרים, רק ראיתי את פנה, מאותו זמן הפסקתי. אנשים עם תאוות רק ראו את פנה, זהו. רק לבוא לבקש ברכה, מה הרב אומר? כל הישועות, זהו, לא יותר. אז היה בן אדם אוליגרך בתל אביב, ונכנסו עשרה שינה בני ברית, עשרה ערבים, מאיזה כפר שלם שכולם מכירים שהם מסוכנים, והם מסתובבים חופשי עם נשק, נכנסו, אמרו לו, שבוע הבא תשים פה כמה מיליונים, אנחנו עוזבים אותך. הוא בא למור אבא, באתי איתו, אמר לו, מה עם שבת? איזה שבת? פותח את ידיך, אמר לו, שבת? קבל שבת. אמר לו, תראה, תתחיל חודש. אמר לי, חודש שאני אתחיל. אמר לו, אני אמחב עוד חודש, על ידו היו עוד כמה, יש לו משרד גדול, עוד כמה קיבלו שבת. בישיבה, לקחו 10 אנשים, עשו לתיקון היסוד. בן אדם שלא שמר כלום. תיקון היסוד, קיבל עליו, ברוך השם את הדברים האלה. עשו תפילות, עשו הכל, רבותיי, אותו שבוע, אותו שבוע, ראש המאפיה של הערבים ישב באיזה מסעדה, נתפס, הכניס אותו לבית סוהר. אותו שבוע היה גם סייעתא דשמיא דרך מישהו מהישיבה שדיבר איתם, כל הסיפור נשתק לו. כל הסיפור נשתק. לא מיליונים ולא כלום. לא שילם כלום. הנה, רבותיי, בעיניים אתה רואה, הכל תלוי בענייני קדושה ושבת, ובן אדם לחברו. כמה צריך לשים לב? אני אומר, רבותיי, יש עוד דבר, עוד צרה אחת שיש לנו. ואנשים מדברים, אני לא מזזל חס וחל לא בנגיף, ולא מזזל, אני לא מכחיש, יש את זה קצת, אני לא אמרתי שלא. אני, מה שאני אומר, מזלזל, אני מזלזל על הלאום שעושים, הפחד ומשול, על זה אני מדבר. ואנחנו, רבותיי, מעדנו בדרך. השנה הזאת, כולנו טעינו. אנחנו חושבים שהבעיה שלנו זה הנגיף. אני לא אמרתי לא להיזהר ולא לשמור מה שצריך, כל אחד מה שרבותיו אומרים לו. כל אחד בדרכו. אבל אתם יודעים מה הבעיה שלנו? זה הנגיף? איפה עשרות בני נוער, עשרות אלפי בני נוער, בנים ובנות שלא פתחו להם במסגרת הלימודים? עשרות אלפי ילדים ברחובות? איפה הבנות ואיפה הבנים? מה מדברים? כמה עשרות שצערנו מתו מהנגיף, שזה כואב לנו על כל יהודי? ודאי שכואב לנו על כל אחד שמת. אין לנו ספק, לא משנה ממה הוא מת. כואב! מה אתה מדבר מול 2,000-3,000, מול עשרות אלפי ילדים? מישהו מדבר? ומה השטות הזו והשקר הגס הזה, שרואים עשרות אלפים כל שנה הולכים לנו מהמחלה הממארת? רבותיי, שימו את הפוקוס במקום הנכון. פה מתים עשרות אלפים ממחלה. מישהו זעק כמו שמתפעלים על הנגיף? על זה צריך לצעוק. ואני אומר, התקנה עוד פעם, אני חוזר, זה עניין בן אדם לחברו, כבוד תלמידי חכמים. אני לא אומר לא להתפלל על הנגיף, חס וחלילה, להתפלל. אבל אתם יודעים איפה הפוקוס? הפוקוס זה בן אדם לחברו. הפוקוס זה הילדים, המחלה. אני השבוע אתמול הלכתי לעשות חלקה באיזה עיר, אברך, היה חצי יום אברך. אני זוכר אותו, לפני שנה שנתיים עשיתי לו תיקון של הבן שלך, היה עוד בא לכולל. אתמול הלכתי אליו לבית, משותק חצי גוף מהמחלה, חצי גוף. לא רוצה להגיד לכם איך זה נראה, ילד בגיל חודשיים שלוש, ובן בגיל שלוש ובן בגיל חמש, וכולם בתלמוד תורה. אדם, אתה רואה את הילד גר, אתה יודע כמה הם תורכים, לא גרים בערים שלנו פה הכל. ועם המחלה ממרת, אתה רואה אותו הולך ונגמר. עשו לו 3 פעמים, 30 איש עשו בשבילו את התענית. ואנשים אומרים, טוב רבנו, תגזור. אמרתי, אני יכול לגזור. אתם יודעים איך אני אגזור? אתם רואים את הדפים האלה? הנה, זה. זה הדפים, ככה גוזרים. אמרו לי, מה פירוש? מה איזה גוזרים? אמרתי, הם הצטקלו ערך הרב פינטו. השם תן לרפואה שלמה, שהיה מצב קריטי, התקשרו אלינו מכל יהודי מרוקו, אמרתי להם, רבותיי, קבלו עליכם כל החסידים שלו בכל העולם 40 יום לא לדבר. לא אמרתי בבית הכנסת, בתפילה. בתפילה! 40 יום! אמרו לי, וזה מה יהיה? אמרתי, הרב יקום, עזרת השם. למה זה? לא נדבר בבית הכנסת? לא נדבר בתפילה? אתה יודע מה זה? אמרו לי, אמרתי להם, ואמרתי, תשמעו, כל אחד שיחתום ישלח בפקס. ואת כל הדפים שלח לרב. היה לרכז. ואז גם עלינו שידור באיזה רדיו, וזה צבר תאוצה. ואותו יום הרב פינטו כבר החליט שהוא כמעט ולא מוסר שיחות. אותו יום הוא התמוטט והכל. אותו יום, רבותיי, שקיבלו דרך הרדיו, לא יודע, דרך הקול שלהם, הקו שלהם, אלפים, ולא רוצה להגיד רבבות.
אותו יום הרב קם לתחייה, השם תן לארכות ימים, ומאז הוא דיבר אפילו על צבא, מי שזוכר. הוא דיבר על צבא. איפה, למה הוא לא מדבר עכשיו על צבא? הוא לא התרפא לגמרי. אבל הרב קם לתחייה. ממה הוא קם לתחייה? שקיבלו אנשים 40 יום. רק, מה זה 40 יום? רבותיי, כל החיים שלך אסור לדבר. מה זה 40 יום? אסור לדבר. לא, 40 יום. מאיפה למדתי את זה? לפני שנה, יש פה ידיד יקר, שהיה גר בהרצליה, חבר יקר, בא עם הנכדים, צדיק גדול. הבן שלו, תלמיד חכם גדול בחושן משפט. הוא גדל אצלנו בשכונות שם. תלמיד חכם הבן שלו, גדול. אז הוא הביא לי טלפון, תקשרו אליי, אישה 80% מצב קריטי מהמחלה. עכשיו היא רק ילדה ילד. קלה, קלה, ילדה לילד. כל הרופאים הרימו ידיים. הרב קניאבסקי לא רצה לדבר בבירור מה לעשות. אני דאגתי, האמת אגיד לכם, פחדתי. פחדתי להגיד לו גם 10 מטענים, אני יודע מה יהיה בסוף. יתרפא או לא? תשמעו מה זה רבותיי. לפני כמה חודשים מתקשר אליי, אומר לי, אתה רוצה לשמוע מה קרה עם אשתי? עם אשתו? אומרת לו, כן. רבנו, לקחתי דפים כאלה, אתם רואים? יש פה דפים כאלה. ובדפים כתוב, אני מקבל עליי בלי נדר לא לדבר בית הכנסת, 40 יום לרפואת פלוני. הוא נכנס בית הכנסת לבית הכנסת, במשך 6 חודשים. הוא החתים 6,000 איש, 40 יום לא לדבר. לא כולם שמרו, אל תדאגו, לא כולם שמרים. אבל רובם שמרו. לא צריך 6,000 איש, רבותיי. לא צריך 6,000. אומר לי, ומה קרה? אמרתי, לא יודע. 80% מהמחלה נעלמה. לא טיפולים ולא כלום. שום דבר. אנשים, אחרי זה אמרתי לו, תשמע, הייתי באיזה מקום, היה בן אדם, שמע אותי, אם תספר את הסיפור, אחד הסיפורים, אמר לי, כבוד הרב, אתה יודע, אצלנו בכולל, אברך קיבל את המחלה, כל הכולל קיבלו לו לדבר בכולל. הרב יודע מה נהיה, אין מחלה. נעלמה המחלה. לא היה בסנדריה, אחד בסטמר קיבל את המחלה, 150 איש, 150, לא 6,000 איש, 150, חתמו לו לדבר, אין מחלה, נעלמה. אני סיפרתי את זה פה, סיפרתי בעוד איזה מקום, ומפה בעוד שיעור. בא אליי מישהו, אומר, אני החותם. מיד הרים על הקו את הגבאי. הגבאי, שסטמר מדבר איתי, אומר לי, תשמע, זה לא סיפור, זה אמת, אני הגבאי, אני חתמתי את האנשים. אומר, בבן אדם עברי מהמחלה. לכן אנחנו, מי שיכול לחתום פה 40 יום לרפואת רבי חיים נתן בן רונית, ויש עוד אנשים, שמעון בן מנטינה, שני בטרינה, כל אחד שיעשה, אפילו מי ששומע את השם רבי חיים נתן בן רונית, אז יחתום אפילו בביתו, מי שיכול לחתום גם פה, לקחת את הדף לחתום 40 יום, רבותיי, חס וחלילה שהייתה שואה. מה אמר היטלר עם מח שימו וזכרו? תנו לי על כל יהודי בהונגריה כך וכך, ואני לא נוגע בהם. רבותיי, דולר לא צריך לתת להציל יהודי. דולר! דולר! ממילא אתה חייב לשתוק. ממילא! אז למה לא תקבל לשתוק בשביל יהודי? כל קהילה שתעשה את זה תראה ניסים. אני מבקש, כל אחד יעשה בשבילו יהודי, 3 ילדים קטנים, תינוק בגיל כמה חודשים, ולא רק הוא, תחתמו בשביל עוד אנשים. אני בטוח, בטוח שהבן אדם יבריא. בטוח, מה אנחנו רוצים שמחר חזור אשתו תהיה אלמנה, בנה ותומים? הילד הקטן הזה בגיל 3 חודשים לא ראה את אבא שלו. הוא מחר יגדל, ילך לחופה, הוא לא ראה, רק בתמונות הוא יראה את אבא, חס וחלילה. אז כל אחד שיחתום, לא להתייאש, לא להתעצל, רבותיי. כמה זה דבר בדוק ומושא. דבר, רבותיי, מתים קמו לתחייה שלא מדברים בית הכנסת. כמה חמור לדבר בית הכנסת או בתי מדרשות. אתה מדבר עם מישהו נכנס עם מחסום או לא? למה אתה שותק שמישהו מדבר בית הכנסת? עוד פעם, חס וחלילה, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, לא להתנפל על אנשים. אבל כמה צריך לשים לב על הדברים האלה. שאני אצל בחוץ, שכל אחד ישתדל לחתום על לרפואתו, בעזרת השם יתברך, זה יהיה ניסים, אני בטוח. אני רוצה לשתף את הקהל היקר, מוצאי שבת האחרון, פרשת וירא, הרב הצדיק, הרב אלדד שמואלי, ארגן כנס גדול של עשרות רבנים מאוד, אנשי ציבור, איך להביא את הגאולה. זה היה בעצם הנושא. זה היה ליד תולדות אהרון, והיה שם הרב קוטיאל פיש, הרב בלובדיה, כמובן גם רבנים גדולים, השתתף האדמור עצמו אחר כך, אדמור מתולדות אהרון, ואברהם כהן ממדעת החרדית הספרדית.
ועוד הרב אבואב, ידידנו הרב הרב אבדי, הרב פישמן, משגיח של כל יעקב, ועוד הרבה הרבה רבנים, שהרב אהרון שטרן, נכדו של הרב, הבן של הרב, הרב שטרן, הידוע, אז הוא גם היה שם, היו הרבה גדולים, כל אחד דיבר, נתנו לכל אחד לדבר, לשים את על מה לשים לב. אז כל אחד דיבר, פתח הרב יובל עובדיה, שיהיה בריא, דיבר, מזכה הרבים גדול, הוא דיבר בדרך שלו, איך לקרב את הגאולה, אחרי זה דיבר על החיסונים האלה גם, אגב, אני הקטן, כתוב בקטן החל ובגדול קילה. אמרת לי לדבר מיד, אפילו שזה לא דרך ארץ, אבל אני אגיד את דבריי, ודיברתי איתם מה שאני מדבר איתכם פה, אמרתם רבותיי, אי אפשר לצאת מהגלות, אי אפשר. רק על ידי אחדות. מה יבוא השטן, יקטרג עלינו? מי יכול לצאת נגדו? מי יכול לצאת? אתם חיים פה, אתם לא חיים במרכז הארץ, אתם לא יודעים מה הולך. אשרי ישראל, אנשי חסד, אנשים מיוחדים. אבל אם הוא רוצה, הוא יכול בר מינן מה לעשות. ואם גם הוא יגיד, בסדר, תביא, הוא יגיד, רגע, אני רוצה תשלום. על זה, על זה, מה נעשה? מי יכול לעמוד? אנחנו יכולים לצרות, אין לנו כוח. אנחנו לא רוצים לצרות ולא ייסורים. אבל יש דבר אחד, מידה כנגד מידה. מי שמבטר, מבטרים לו. העיד, רבותיי, הרב לבוביץ', אני מעיד, כך הוא אמר, שיהודי, שיקבל עליו, בן אדם לחברו, הוא יעבור את כל חבלי משיח, אם זה איש או אישה, בלי שום צער ועגמת נפש. לא נגיף, ולא חיסונים חיסולים, ולא כלום. שום דבר. לא יפגע בו ולא יפגע בכלום. אישה שהיא תדאג על שלום ביתה, שלום משפחתה. להגיד שלום יפה, לכבד אחד את השני, לוותר, והעיקר לוותר ולא לצעוק ולרחם, זה מה שהוא אמר. עברתי את השואה, אמר הרב ליבוביץ', ראיתי דברים נוראים, נוראים. אומר, והכל תלוי בבן אדם לחברו. על זה דיברנו, ברוך השם, ודיברו עוד, אחרי זה דיבר בסוף, גם דיבר הרב שטרן, נכדו של הרב, אומר, הוא אמר את הדברים האלה בשם הרב ליבוביץ', הוא אמר את הדברים האלה, דיבר רבי אברהם כהן, הדגש על הנוער, ממש בכה בבחיות נוראות, רבותיי, 10,000 ילדים ברחוב. דיבר הרב נחמני, הנכד של הרב נחמני, שצריך לשים את הדגש על התפילה ובקשה, על בניין בית המקדש, מלכות בית דוד, מלכות שמיים, משיח צדקנו. על זה הוא דיבר. הרב פיש דיבר על צערם של עם ישראל, להצטער על גלות השכינה וצער השכינה, ודיבר שאחדות אין פירושו להסכים עם השני. אלא למצוא את המכנה המשותף. הרב פישמן, משגיח של כל יעקב, דיבר על 100 ברכות, והסביר שזה עניין של סדר יום, של מקשה אחת. הרב אבואב דיבר על העניין של הבדד שנהיה פה, שכל אחד השם מבודד אותו, שם אותו בחדר בידוד, והמטרה היא שכל אחד יחשוב עם עצמו שהוא יחזור בתשובה. אחרי זה סיכם את הכל בסוף. הרב אלדד שמואלי, שאמר שהמצב לא פשוט, ולא סתם עשו את הכנס. ואין זמן, וצריך להשתדל בזה הרבה. גולת הכותרת, סיום הערב, זה היה הרב מתודות אהרון. דיבר על הפרשה, ובסוף הוא אמר, רבותיי, אתם עשיתם פה כנס לגאולה. אני רוצה להגיד לכם, הכל תלוי באחדות. אחדות, בין אדם לחברו. הוא גם דיבר על הנוער, אומר, תראו מה קורה. אמר האדמור, ישבנו על ידו בכוונה רק לראות את פניו המהירות, את הקדושה שבפנים שלו. אמר, רבותיי, אתם יודעים איזה צרות אני שומע? אומר, לא שמענו דבר כזה. כאלה צרות. ואנה יפנו עם ישראל לישועה. ככה אמר האדמור. אומר, ולצערנו, גם אלה שיודעים שותקים. שותקים. ולא אומרים לנו ולא מדברים איתנו. הוא הרי מקורב להרבה הרבה צדיקים נסתרים. הוא יודע. הוא יודע בדיוק. אז אמר האדמור שהדרך להביא את הגאולה זה עניין של אחדות, והוא הדגיש את זה להרגיש את השני. אומר, צריך לחשוב על השני, להרגיש את השני. אמר שלא יהיה חילוק בין עדות, בין קבוצות, לאהוב את כולם, אם זה ספרדים, אשכנזים, כל גווני הקשת. אמר, האחדות בינינו, האחדות, אז זה הוא דיבר. אמר, האחדות, לאחד, כך הוא אמר, תאחדו את עם ישראל, תאחדו. ואמר, מהכנס הזה אני רוצה שיצא עוד כנסים, שזה לא יהיה כנס אחד. ואז יש את הרב שפיצר שהיה שם, שהוא לקח על עצמו שמי שרוצה לארגן בכל עיר ועיר שיתקשרו אליו,
והוא עצמו, הוא עצמו יארגן, הוא ידבר עם כל מיני עסקנים בכל מקום תקשו, והם יאחדו כל שבועיים יהיה כנס לגאולה, מה עושים להביא את המשיח? הטלפון של הרב שפיצר, מי שרוצה להתקשר אליו, ולארגן בעיר שלו, מי ששומע אותנו בכל רחבי הארץ, כנס של גאולה, כנס של אחדות במקום, זה 054-8473-259. ויש כמה ערים, יש כמה ערים שהם כבר ארגנו. אז אני חוזר, 054-8473-259. אומר, בכל הארץ צריך לארגן. התקשר אליי גם היום יהודי יקר, אומר לי, הרב, תדבר על זה. שבכל הארץ יארגנו, זה דבר חשוב. ודיבר הרב שטרן, הביא את הרב ליס, אחד בבני ברק, אמר, קיבלנו קבלה בבני ברק בשם הרב ליס, שהגאולה לא תבוא ממועצת גדולי התורה. אומר, מועצת גדולי התורה, ודאי, אנחנו עפר תחת כפות רגלם. ככה יש קבלה כזו בבני ברק. אז אומר, איך תבוא הגאולה? ממועצת קטני התורה, מאנשים הקטנים. מהם תבוא הגאולה, שהם יעשו את האחדות. לא לחכות, הרבנים הם עמוסים. וכמובן, היה לנו שם את כל אלה שדיברנו, כמו שאמרנו, היה את הרב נחמני, את הרב אבואב ואת אביו, ואחד העיקרים שהיו שם, הרב אבדי, שאמר שצריך לשתף, שליטה, שצריך לשתף את ראשי הישיבות, שגם הם יעבירו את המסר. שגם הם יעבירו את המסר. באמת, אנשים, ברוך השם, ישבו ושמעו את דבריו, והתחזקו, היה חיזוק גדול, אני יכול להגיד, הכנס הזה היה 3 שעות. יצאנו, הגענו לבית קרוב לאחד בלילה, וזה עשה ממש השראה מאוד גדולה, בפרט לראות את האדמו"ר, איזה אחדות, איזה אהבת ישראל שיש לאדמו"ר הזה, איזה אחדות, איזה אהבת ישראל, רבותיי. כמה זה חשוב הדברים האלה, כמה זה חשוב. זה הגורם, מה הוא אמר? גאולה. וזה גם הרב שטרן אמר, אני 14 שנים היה הרב לבוביץ' בבית. 14 שנים טיפלתי בו. וזה המילים של הרב. היה יהודי, הרב לנדו היה שם, והוא אמר שהעיקר זה בדי יבקון מן גלותה ברחמי, זה הזוהר. אמר לו, אדמור, מסכים איתך, מסכים. אבל שיצא אדמור, הוא אמר לרב עדת שמואלי, תגיד להם שהעיקר זה אחדות. הזוהר אין מה לדבר. יותר מהזוהר זה אחדות. מה יעזור זוהר, רבותיי, אם לא מאוחדים? יעזור משהו? הרי יש לך יותר מקבלה? הארי למד חברות הקבלה עם תלמידים. אומר, הרבה הולך להגיע לצפת, לחסל את צפת. אמרו לו, אז מה יהיה? אמר, מיד, תספו כסף, פלוני, מצטער, יצער לזולת. מה, הוא לא למד קבלה? איפה הקבלה? הארי שלמד קבלה, הרשש, מה, עשה כתב התקשרות? רגע, למה צריך כתב התקשרות? הרי אתם עוסקים בזוהר, עוסקים, רבותיי, זוהר קבלה, אין למעלה מזה. אבל צריך עוד דבר, צריך אחדות. בלי אחדות. יש גם הרבה צרות, רבותיי, בנוער, בילדים. יש צרות, רבותיי, האוזניים לא עומדות במה ששומעים. כמה יהודים בצער? אנשים לא ילכו לגלות לכם. לא יגלו לכם, לא סיפרתי לכם, עשו תיקון לפני חודש לבחור ישיבה, קפץ 5 קומות. 5 קומות, מצער. מהצער, מסכן, זה זו משהו, לא יודע ממה. 5 קומות. חסר צרות, רבותיי? לא חסר צרות. מה עושים? אנשים מתקשרים, הרב, מה עושים? יש לי עצה אחת. ואני אמרתי את זה פה לפני כמה חודשים. רבותיי, ספר תהילים. לקרוא ספר תהילים שאישה, ברוך הבא מורנו ורבנו. רבותיי, לקרוא. אישה, את ממילא בבית. תבכי, תתחנני. הנה, השבוע היה אזכרה של נפטר הרב דוד פיינשטיין. אז מה אמר האבא שבאו לרבי משה פיינשטיין? אמרו לו, רבי, של נוצר מהילדים. אמר רבי משה פיינשטיין, תיקחו את העצה של חנה. מה העצה של חנה? להתפלל. תזעקו, תזעקו, וגם אחרי שנולד, תזעקו. לא היה יהודי, הגיע לסטפלר, סטפלר, אין נחת מילדים, מה עושים? אמר לו, רב חיים, חיים, אני אבא של רב חיים, עד היום אני מתפלל על רב חיים. אנשים אחרי שקמה מדינת ישראל, קמה, נפלה, לא יודע מה לקרוא לזה, ואז הרבה לצערנו מיהדות נפלו אנשים בפח. משפחה אחת, בן פורת יוסף הרמי בריס, כל הילדים שלו נשארו עובדי השם. אז כולם באו, אמרו לרב בריס, או רב כוחך, תראה, איך כל הילדים שלך. אמר, אתם חושבים איך כל הילדים שלי?
אמר הרמי בריסק, כל יום אני גומר ספר תהילים. כך אמר הרמי בריסק. ובוכה להשם על הצאצאים שלי. אתם חושבים זה הגיע ככה? ואני אמרתי את זה פה. ואנשים שמעו ברוך השם. ויש אנשים שהתקשרו. כל הבעיות כמעט נפטרו. שאדם קורא, אישה קורא תהילים בדמעות. רבותיי, הנוער, עשרות אלפי ילדים. עשרות אלפי ילדים. על זה לכאוב. על הנוער שלנו לכאוב. וכל אחד שיקח את זה לתשומת ליבו, נשים צדקניות, לבכות על הנוער, להתפלל על הנוער, כמובן גם לשתף פעולה, ללמוד עם הילדים בבית, לא להשאיר אותם ברחובות, ולא להביא מחשפים לבתים, אינטרנט, זומים למיניהם, כל מיני מרין בישין למיניהם, לא להביא את זה, לא להשיג את הילדים, עדיף להביא מכילה, לא יודע איזה בעלך אל הבית, אבל אל תביא מכשיר כזה, בעלך לא יקלקל לך את הילד, תומעה, אבל לא יקלקל לך את הילד. אבל להביא מכשיר שמדבר יותר גרוע מאלף כלבים. אני לא אמרתי להביא חס וחלילה. אז רק מי שיכול לצאת בחוץ ולחתום איתנו, לא לדבר 40 יום בית הכנסת, לרפואת רבי חיים נתן בן רונית, מי שלא אז שיחתום לבד, ואני מאמין שעל ידי שכל אחד יחתום, קבל לא לדבר בית הכנסת, היא רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, נזכה כולם לשמוע את הגאולה השלמה, במהרה ואמנו, אמן. מכבוד כבוד מורנו ורבנו. Thank you.